אתה בינו לענייני ערבים ערן זינגר. בוקר טוב אורן. תראה, קודם כל אני רוצה להוציא את הדברים שאמר אמיר. זה לא רק טנקים. וגם זה לא מידע שאני ככה מצליח בקושי רב לדלות ממקורות כאן. אני פשוט רואה את התמונות בעיתונות המצרית. אתה רואה גם תמונות של סוללות של משגרי רקטות. הם בעצמם אומרים את זה. וכשמדברים על רקטות אנחנו מדברים גם על טילי נומם, על טילים נגד טנקים. המצרים מכניסים כוחות לתוך סיני באופן שמשנה לחלוטין את המפה האסטרטגית, את הקווים האסטרטגיים בינינו לבינם. תזכור שמורסי והאחים המוסלמים הם למעשה אחים של של חמאס ושל הגורמים האסלאמיים ברצועת עזה. מה שקורה כאן עכשיו, נוצרה פה סיטואציה שאפשר רק לנחש איזה תרחישים אפשריים יקרו. למשל, תאר לך, החמאס או אחד הארגונים האחרים בעזה מתחיל לחדש את הירי לעבר יישובי הדרום. ישראל יש לה מידע מודיעיני מדויק על חוליה שיוצאת לשגר את הרקטות ושולחת להעביר כלי טייס או כלי טייס כדי שיסכלו את השיגור הזה. אבל המצרים מודיעים לישראל בערוצים רשמיים או לא רשמיים, אל תעשו מה שאתם מתכוונים לעשות, אנחנו יודעים מה אתם מתכוונים לעשות, ראו הפעם הוזהרתם, יש לנו סוללות נגד טילים שימנעו פעולה רחבת היקף בעזה. אורן, זה נשמע הזוי, אבל זה המצב עכשיו.